הפרשה שבעזרת השם השבת נקרא, זה עוד מעט. אברהם אבינו רץ אל המלאכים, הוא לא ידע שהם מלאכים אפילו. למעשה כל הזמן שהם היו אצלו הוא לא ידע שהם מלאכים. רש"י מביא שכשהם נפרדו ממנו הוא ליווה אותם כי הוא חשב שהם אנשים, הוא לא ידע. אברהם אבינו זקן, לומד כל התורה, אז כשהוא למד, אברהם אבינו ישב אחרי זה ולמד בישיבה את התורה, אז הוא כנראה ראה את מדרשי חז"ל והתברר לו שהיו אצלו מלאכים, הוא לא ידע. אבל איזה קבלת פנים הוא עשה להם. ומה שהוא אומר להם, קורא להם לבוא אליו, רק אני רוצה לצטט פסוק כפי שהוא כתוב. ויאמר, הוא אומר להם, אם מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעלתך. ואז הוא מסביר להם, הוא אומר, כי על כן עברתם. אתם פה הרי עברתם פה אצלי בבית. מביאים חז"ל הקדושים במדרש, כי על כן עברתם על עבדיכם, אומרים, שאמר להם אברהם אבינו, בשביל שתסעדו מעט, עברתם עליהם. הלשון הוא אמר רבי יהושע, שאמר להם אברהם אבינו, תדעו לכם, שמיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, הייתם מזומנים לבוא אליו. זה לא במקרה הדברים, אלא מיום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אתם הייתם מתוכננים להיות אצלי. את האמירה הזו אמר אברהם אבינו. אני לא יודע כמה אנשים אמרו את האמירה הזו במשך הדורות. אחד רואה, פוגש מישהו, ואומר לו, תשמע, לא בגלל שאני פגשתי אותך, לכן אני שמח להזמין אותך אליי, אלא בשביל לבוא אליי, לכן פגשתי אותך. אבל מי שבהיה כן אומר את זה, זה הייתה שגרת הלשון אצל רבינו הגדול, אצל רב שלמה. כשהוא פוגש מישהו, מעולם לא ראה אותו בעיני בשר ודם. פעם ראשונה, my brother, אחי, I am very happy to meet you, אני כל כך שמח לפגוש אותך. אחי, ואז הוא אומר, הרי אנחנו נפגשנו שנינו, הנשמות שם נפגשו כשעמדנו בהר סיני, עמדת לידי. ואם עמדת לידי, אז זאת אומרת שחיכינו 3,500 שנה אנחנו מחכים להיפגש. והנה אנחנו נפגשים, זה לא מקרה. זו פגישה מתוכננת במשך כל השנים. זה לא מקרה אחד ולא מקרה שני, זה מירגלה בפומי, כך הוא היה רגיל לדבר. לראות את השני, מה זאת אומרת? אם נפגשנו, כנראה נועדנו להיפגש. זו הסיבה, אם אנחנו נמצאים פה עכשיו, להעלות את כל הזיכרונות, להעלות את הרוחניות, להתחבר לנשמתו של רבינו רב שלמה. כשאנחנו נמצאים פה עכשיו, כל אחד פוגש, לא רק מישהו מכיר מאתמול ומשלשום, אלא כל אחד פוגש את מי שעמד לידו בהר סיני. מה זאת אומרת? חיכינו לפגישה הזאת. אחים אנחנו, אחים, אחיות. זו הדרך. ככה אנחנו מרגישים. ומתוך התחושה הזו נובעת שירת הלב, השירה המיוחדת. ואנחנו צריכים לזכור, היה מקרה שרב שלמה היה בהופעה, מתנהל כזמר, עומד בבמה, בהופעה, מופיע שם. אבל כשהייתה הפסקה, כמו שמקובל, יש הופעה של שעה, שעה וחצי, עושים הפסקה, קצת לנוע, אצלנו יורד מהבמה, ובאים ומודיעים לו הודעה קשה מאוד. אבא שלך נפטר. מה לעשות עכשיו?
הוא יכול להמשיך להופיע או לא? עכשיו הוא עונה. אבא נפטר. אבא, רבי נפתלי, רב גדול בישראל. מה עושים? אז הוא מרים טלפון לשמש של גדול הדור ומוישה פיינשטיין, שישב במנהטן. רבי, מה עושים? והתשובה של גדול הדור, בעל האגרות משה ומוישה פיינשטיין, הייתה זאת לא שאלה אם אתה יכול להמשיך לשיר, אלא זו שאלה לגבי לימוד תורה. הוא אמר, כי השירה שלך היא תורה. מבחינת זמירות היו לי חוקיך. אז רב שלמה לא היה זמר. רב שלמה היה מגיד שיעור דרך שירים. וכך, כששומעים שיעור טוב, השיעור חודר אל הלב, חודר ונכנס לעומק עומק. יש אמירה מפורסמת של רבי נחמן מברסלב, שאמר שראש השיעור ושומר שיעור הוא כמו שטחן שמשדך שידוך, והשם ישאל איש. הוא אומר ככה זה. ואת השיעור, איך בנים שיעור נכון בישיבה? גמרא במסכת זו, אבל יש כאן קושיה. אבל במסכת אחרת למדנו משהו אחר, ואז לפי מה שלמדנו שם, ואם נצרף את הרמב"ם בעניין אחר לגמרי, וכאן נסדר זה עם זה, ואז הכל נפגשים. זאת אומרת, שיעור נעשה על ידי זה שאתה משדך את הבחור מעיר זו, ואת הגברת מעיר זו, ויחד מוצאים וככה נפגשים. לכן הוא אומר, הפסוק של לימוד התורה, שהיו, מי שלימד תורה היו הכהנים, כי שפתי כהן ישמעו דעת ותורה יבקשו מפיהו, הראשי תיבות של הפסוק, של המילים בפסוק הזה, זה הראשי תיבות של המילה שידוכי. כי כך בנוי תורה. לחבר לבבות, לחבר ולקשור, וכשהשירה חודרת לעומק הלב, ופתאום מחברת יהודי ליהודי, ורוקדים ביחד, בחיבוק אחד, במעגל, נמצאים ביחד, ומתחברים אל אבא שבשמיים. רב שלמה אומר, אם הייתי יכול, אם היה איזה סמכות לזה, הייתי מארגן את התפילות ברחובה של העיר, בכיכר המרכזית בתל אביב. אבל תפילה עם שירה, כי זה נושך, זה מחבר, כי תפילה מלכדת, כי תפילה היא שידוך, קושרת לב עם לב, אדם לאדם, מחברת ביחד. כך הוא ביצע בפועל את מה שהוא התכוון. זה היה הדמות, האיש, שידע להגיד, אני משוגע על כל אחד ואחד מעם ישראל. אני אוהב כל אחד. אני חי עם כל אחד. והנה זה שנה 31, לא נשכח מן הלב. כיוון שהשירה, הדמות, הדרך, השיטה, חיה, פועלת, עושה את העשייה הגדולה ביותר. לכן עכשיו אנחנו נמשיך יחד, נסתדר המיתר. עם המיתר הזה, בעזרת השם, אנחנו ממשיכים הלאה בשירה, אבל השירה עכשיו היא כבר שירה אחרת. בואו נחבר את הלבבות, נקום לרקוד, ממש קום לרקוד, היה אומר שלמה, קום לרקוד, ואנחנו בסייעתא דשמיא עד לב השמיים בשירה. נגן. יישר כוח לעבוד, זה בעצם דברים נפלאים, ואני אמשיך לשאול אחריו.
Berlin, Nigeria. Ah,